היי כאן אליעזר משחקי הכיף. למי שמכיר אותי יודע שאני מאוד אוהב את הסדרה של ברונו קטלה, קינג דומינו, שאחריו נולד גם קווין דומינו, ועכשיו נולד להם ילד. דרקו מינו. במשחק הזה אנחנו זוכים להיות ציירים באי הדרקונים, ועל ידי חיבור של האריכים, אוקיי? המשחק באמת מבוסס על דומינו. אותו רעיון, אנחנו נמצא ביצים של דרקונים, אבל לא בטוח שיש שם באמת גוזל של דרקון. המשחק מתאים משניים עד ארבעה שחקנים מגיל חמש, אני מאוד נהניתי לשחק אותו, במיוחד שיש וריאנט שמוסיף קצת עוד עניין למשחק, אל תשכחו לראות בסוף הסרטון. המשחק בערך 15 דקות, ובואו נראה איך משחקים דרקומינו. דרקומינו! איזה כיף של משחק. דרקומינו, מסע בין דרקונים, משחק דומינו, המשך של משחק שמאוד דומה לקינג דומינו, קווין דומינו, רק הוא פשוט מתאים ליותר קטנים. מטרת המשחק היא להשיג כמה שיותר דרקונים, כל דרקון שנשיג ייתן לנו נקודה, אז למי שיהיה הכי הרבה דרקונים ינצח. אנחנו סיירים ואנחנו מחפשים דרקונים ואנחנו רוצים לעזור להם, אז בואו נראה איך מסדרים ואחר כך איך משחקים. לצורך הכנת המשחק, כל שחקן לוקח את התאריך שפותח. אנחנו יכולים לראות שיש ארבעה כאלה, יש עליהם דגל עם צבע, ורוד, צהוב, כחול וירוק. אז כל אחד שישים אותו את שאר האריכים אנחנו נערבב ונשים אותם בערימה אחת. אפשר להשאיר אותם גם במקום שלהם בקופסה ופשוט לשלוף ארבעה כל פעם. לא משנה כמה שחקנים אנחנו נשלוף ארבעה. יש שש קבוצות של צבעים של ביצים, אתם יכולים לראות אותם פה. אנחנו ניקח ונפזר אותם מסביב לארבעת האריכים הראשונים. כמובן שכל הביצים צריכים להיות סגורות, אוקיי? אם יש לכם במידה ואתם רואים דרקון או ביצה שבורה, תדאגו שהם יהיו כולם ביצים שלמות, וכמובן לערבב כדי שאף אחד לא ידע איזה אריה חומה. והשלב הבא, נבחר מי השחקן המתחיל, הוא מקבל את הדרקון הזה, וזהו, אנחנו הולכים להתחיל לשחק. במהלך התור אנחנו נעשה שני דברים. קודם כל אנחנו ניקח את אחד האריכים מהאמצע. בשלב השני, אם הצלחנו לחבר משהו טוב, אנחנו ניקח ביצה, וכמובן אני אדגים את זה מיד עכשיו. אני מאוד ממליץ גם לראות את התוספת למשחק שאני אסביר בסוף הסרטון. אני חושב שזה מאוד מאוד מוסיף, הרבה פעמים יוצרים מוסיפים עוד כל מיני וריאנטים למשחק, ובמקרה הזה הוא ממש ממש מוצלח. כדאי מאוד מהר לשחק משחק רגיל ואז לעבור לבא, כי הוא מוסיף הרבה עניין. אוקיי, אז אם אני נגיד השחקן, כמובן השחקן עם הדרקונים, אתם רואים הוא השחקן הצהוב, אז הוא יכול לבחור איזה אריח שהוא רוצה. בואו נביא את זה קצת קרוב לכם. לפה, ואתם יכולים לראות שיש לו מדבר ושלג. אז הוא יכול כמובן לקחת נגיד את אחד האריכים, נגיד את האריח הזה, ולחבר מדבר עם מדבר בצורה כזאת. וברגע שהוא עשה את זה, יש לנו כאן שניים, אז הוא לוקח ביצה צהובה והוא שם פה. במקרה הזה יצא לו ביצה שבורה, מה שאומר שהוא לא קיבל דרקון. התור עובר לשחקן הבא, והוא רוצה לקחת את השלג, לחבר שלג עם שלג. אוקיי, שלג זה ביצים הכחולות, אוקיי? זה פשוט מתאים לצבע. אז הוא בוחר איזה ביצה. יש! קיבל דרקון. יפה, הדרקון נתן לו נקודה. מעולה. אוקיי, השחקן השלישי. עכשיו רק אני אציין שבמידה ויש פחות מארבעה שחקנים, אנחנו עדיין מוצאים ארבעה אריכים באמצע, והאריכים שלא נלקחו נזרקים הצידה, ואנחנו לא נשחק איתם יותר במשחק הזה. אוקיי? ככה שיש מספר סבבים קבוע. ונגיד שהוא ייקח את שלגם, והוא קיבל ביצה שבורה. ברגע שהוא קיבל ביצה שבורה, והוא הראשון שקיבל ביצה שבורה, הוא מקבל את הם הדרקונים, מה שאומר שבסיבוב הבא הוא יהיה הראשון. ונשאר לנו השחקן האחרון, שהוא גם כן מחבר מדבר עם מדבר. והוא לוקח את הביצה, יצא לו דרקון, הוא גם קיבל נקודה. אוקיי, מתחיל הסיבוב השני.
נפתח שוב ארבעה עריכים באמצע, והשחקן הזה מתחיל. אוקיי, הוא מתחיל, והוא יכול לקחת את השחור הזה. כמובן שהמיקום הוא לא חשוב, איפה אנחנו שמים את האריח. כמובן שהוא יכול לחבר משהו שהוא לא מתאים או לא מתאים, אבל אז הוא לא יקבל ביצה. לכן העדיפות שלנו, כמובן שכמו במשחק דומינו, שכן יהיה חיבור. אז לכן אין פה מגבלה איפה אנחנו שמים את הזה, אבל כמובן שנרצה תמיד שכן יהיה לנו איזושהי חיבור, ואין מגבלה איפה אני שם את זה. אוקיי, חיברתי שחור עם שחור, שדרך אגב יש ביצים שיש בהם יותר דרקונים, אז לכן עדיף אולי ללכת לצבעים האלה. אוקיי, והוא שיחק. עכשיו שימו לב שהשחקן הבא, אוקיי, יכול לקחת את האריח הזה, לשים פה, ועל כל חיבור נכון שהוא עשה, הוא יקבל, לכן הוא יקבל כאן אדום חיבור הזה, ועל החיבור הזה הוא יקבל עוד אחד. וואו, יש לו כבר שלושה דרקונים. כמובן שאם הוא היה מחבר גם כאן, אז זה גם היה עובד. אם פה היה נגיד גם כן שלג, אז היה שלג, שלג ואזור של אש. אז כל המשחק בעצם אנחנו מנסים כמה שיותר למקסם. הנה גם פה השחקן הזה מנסה לעשות כאן איזה עיגול, שאולי פה הוא יצליח להכניס משהו שיהיה לו כמה שיותר התאמות. אוקיי, אז לכן אתם לא יכולים לשים את זה בצורה מסוימת, אתם יכולים לעשות איזה משהו הקלקל כדי להרוויח כמה שיותר נקודות. המשחק הסתיים כאשר כל העריכים האלה הסתיימו, כל אחד יספור את מספר הדרקונים שהוא צבר, ומי שיש לו הכי הרבה מנצח. אם נחבר יער נקבל את הביצה הירוקה, בהרים נקבל את הביצה השחורה, בדשא את הירוק בהיר, במדבר את הביצה הצהובה, בקרח את הביצה הכחולה, ובלבה את הביצה האדומה. דרך נוספת לשחק שהיא יותר מעניינת, לדעתי, אם אנחנו ניקח גם מקום עם מאגר מים, וכמובן חיברנו אותו למקום שהוא מתאים, כן? אני לא מחבר אותו לאדום, אני מחבר שלג לשלג, ויש כאן מקור מים, אני אקבל שני דרקונים, אחד עבור החיבור ואחד עבור מקור המים, מה שנותן לי אפשרות להשיג יותר דרקונים, וזה הרבה יותר מעניין לילדים, וככה אפשר להשיג פשוט יותר הרבה, אז פשוט אנחנו מצליחים יותר. משחק ממש כיפי, אנחנו מאוד נהננו לשחק אותו, ומאוד מהר עברנו גם לווריאנט הנוסף של נקרא הדרקון הצמא. מאוד ממליץ, מאוד אוהב את הסדרה של הקווין דומינו, קינג דומינו, ועכשיו הדרקומינו פשוט עונה לי על זה שאני יכול לתת עוד משהו נחמד לשחק עם הילדות ובהפעלות שלי. אחלה משחק, כיף, והוא באמת קליל ופשוט. תעשו לייק שהסרטון יגיע עוד אנשים, נתראה בסרטון הבא, ביי.